יוון העתיקה לא נפלחה ולא פקטמה. התחלנו ללמוד היסטוריה מיוון העתיקה, והשאלה היא למה? כי הרי יש תרבויות הרבה יותר עתיקות ממנה, כמו מצרים וסין, וגם אימפריות הרבה יותר גדולות ממנה. ובכל זאת דווקא מתחילים מיוון הקטנה. למה? כי יוון העתיקה בהרבה מובנים היא המוצא, המקור של התרבות המערבית בה אנו חיים היום. ומה אלה אותם דברים המתחילים ביוון העתיקה וממשיכים בעצם עד היום בתרבות שלנו? זה מתחיל בדבר גדול כמו דמוקרטיה וממשיך עד למשחקים האולימפיים שהתחילו ביוון העתיקה וממשיכים באותה מתכונת כמעט כל 4 שנים עד היום. כמו גם השקל שאנחנו הולכים איתו לקניות, הרעיון של שימוש במטבעות לקניית סחורות הוא רעיון שבא מהיוונים. המחזות היווניים עדיין מועלים על במות תיאטרות בארץ ובעולם. סרטים כמו אודיסאה בחלל, הסרט 300 על נפילתה של ספרטה. מושגים מעולם הפסיכולוגיה נמצאים בשימוש אצל בעלי מקצוע. בגיאומטריה למדנו על היקף המעגל ועל הפאי המייצג מספר אינסופי. ארכימדס היווני הוא שהציג לראשונה שיטה שמאפשרת לאמוד את המספר הזה. 3.1415 3.5 3.9 3.3 5 8.9 7.9 3.2 3 8.3 2.7.5 0.2 8 1 4.1 9.7.1 6.3 6.9.3.9 3.7 5 1.0 ולרק 50 מספרים הראשונים של הפאי. עד שנת 1999 חושבו 206,430,000 ספרות של הפאי. בתחום הלשון והשפה, מילים כמו אלכסון, איטליז, סנגור, פרוזדור, פרקליט, אוויר ועוד הרבה הרבה מילים שמקורם בשפה היוונית. בכל תחום שבו ניגע ונבדוק נמצא יסודות יווניים. מי שאני אומרת, תזכור אותנו. אלו מילותיה של המשוררת צפו, שחרה ביוון העתיקה במאה הרביעית לפני הספירה. צפו הייתה משוררת גרית, כלומר, היא נבטה את שירתה בנגינה בלירה. מי שאני אומרת, תזכור אותנו. שלום לכם, אנחנו השליחים מהר האולימפוס. הבאנו לכם מתנה מהאלים, תוכניה לתערוכה. אנחנו הכנו דגם של התיאטרון, איכשהו נראה פעם. התיאטרון הוא נבנה בצורת עיגול, ככה ש... חצי עיגול, ככה ש... העד שכולם יוכלו לשמוע את מה שמדברים בהצגה באופן שווה ושלא יהיה מקומות שהם יהיו רחוק ולא ישמעו. אז בהצגה יש את השחקנים שהם רק עושים את התנועות ואת התזוזות ומה שצריך, ומאחוריהם יש את המקהלה שהיא עושה, שרה את הסיפור או מדברת או אומרת. והשחקנים היו מסכות. המסכות היו עם הבעות עצב, שמחה, כעס, פחד. השלט הזה ביוונית, ברוכים הבאים לאולימפיאדה של יוון העתיקה. הפנטתלון עשו אותו לכבוד האלים ובמיוחד בשביל זאוס. אנחנו בנינו כאן דגם של הפנטתלון, שכמו שהיום יש טריאתלון, אז היה פנטתלון, שזה היה במקום 3 סוגי ספורט, היו 5, ותחרו
התחרויות היו בוצת אצטדיון, להפקות, זריקת דיסקוס, הטלת כידון וקפיצה למרחק. ההפקות זה הקרב האחרון, כי זה הקרב חיים ומוות, ונערך בתוך בור. אנחנו בוצת ארכיטקטורה, והארכיטקטורה היא תלויה בגיאוגרפיה, כלומר שאם יש הרבה אבני שיש במקום מסוים, אז יבנו שם את המקדשים באבני שיש. אנחנו קבוצת מלבות לשון. עשינו כל מיני משחקים בנושא. יש למשל את המילה שהמקור שלה הוא מהשפה היוונית, למשל מוזה, ויש לה את הפירוש בציור, שיש כאן בן אדם, והוא אומר יש לי רעיון, יש לי השראה, יש לי רעיון. אנחנו קבוצת האלים. היוונים הקדמונים, הם היו צריכים, הם רצו כאילו תשובות ללמה יורד גשם, ונגיד למה, איך צומחים צמחים וכל מיני כאלה. אז הם המציאו לעצמם כאילו תשובות, הם המציאו, נגיד שיש את פוסידון, שהוא אל הים, והוא אחראי על הסערה, וכל מיני דברים כאלה. ובעצם מהאלים עצמם התפתחו סיפורים שמהם המציאו גם דברים שהם קצת מעבר לזה, נגיד סיפורים על איך נוצרו צמחים, על איך נוצרו כלים, דברים כאלה. ולאלים בעצם בסיפורים היו תכונות כמו של בני אדם, הם נראו כמו בני אדם, הם אהבו, הם כעסו, הם נקמו, וביניהם נוצר מין, אז האלים המציאו, היוונים המציאו לאלים מין עולם כזה, שבעצם רובו נמצא באולימפוס. עשינו בעיקרון חמישה תמי האולימפוס, על ארטמיס, על הציד, על אפולו, על השמש, על זאוס, מלך האלים, ופוסידון והדיס. הדבר בעצם כמעט היחיד שהבדיל בין האלים לבין בני האדם, היוונים הקדמונים, זה היה שהם קודם כל הם גם גרו באולימפוס, וגם הם אכלו אמברוזיה ושתו את משקי האלים נקטר, שזה גרם להם להיות בני על מוות. צילמנו את חמשת האלים שאמרנו, הם צילמנו אותם כאילו אומרים על עצמם מידע. בוקר טוב לכולכם, אני מרקאוס. תודה שהצטרפתם לעוד פרק בסדרה האולימפוס. אנו נמצאים על הר האולימפוס כדי לראיין את האלים האהובים שלנו. בואו נזיג אותם בפניכם. קבלו את זאוס, מלך האלים. הכלב בעל שלושת הראשים. הנה, חרטתי אותו על המגן שלי.
נעבור לידידנו פוסידון. רגע, אני צריך להתחבר. פוסידון, אתה שומע אותי? שומע, שומע. למרות הסערה המתקרבת, אני עצרתי אותה בעזרת הקלשון שלי. יש פה גלים גדולים מאוד, ואני אחראי לכך. כי ראיתי היום בים פחית קולה. מעניין מאוד מי עשה את זה. טוב, נעבור אל אפולו. אוי, אני מסתובבה, תזיז את הלירה שלך. זה לא הלירה, זה היופי שלי. ואני יודע שאני אל המוזיקה, רפואה והשמש. אבל שכחת לציין את הדבר הכי חשוב. אני אחראי על כל מה שטוב בעולם הזה. כמו מה שאני עושה שהוא טוב ביקום. ונעבור לאחרונה חביבה, ארטמיס! כן? מה שלומך? אפילו ששמתם אותי אחרונה, אני מרגישה טוב, כי אני נלחמת למען היער ונלחמת בציידים. ורק היום הצלתי 3 בעלי חיים מסכנת הכחדה. זאת הייתה התוכנית להיום. תודה לכם, מלאי האולימפוס, ששומרים על העולם למעלה ולמטה. אז לילה טוב, אני יורד מהאולימפוס. אני מאוד מאוד גאה בתלמידים המקסימים שלי. מה שאתם רואים פה זה בעצם, התוצרים הסופיים, אבל התהליך שהיה כאן הוא תהליך מאוד משמעותי ויפה. הילדים סיכמו ולמדו על מיזוג טקסטים והם החליטו איך הם רוצים להציג את מה שהם התמחו בו. הייתה עבודה של שיתוף פעולה, עבודת צוות, היו גם מריבות וויכוחים, והכל היה אבל למען מטרה טובה. כמו שמבוגרים, כשרוצים להעמיד משהו, הם מתווכחים ולפעמים רבים למען המטרה. ואני חושבת שהלמידה הייתה מאוד חווייתית. נהניתם? כן. מה היה שונה? מה היה חווייתי? אחד שיגיד אוריה. היה שונה זה שרוב הזמן עבדנו בזה ולא התפזרנו עם כל המקצועות האחרים. וזה נתן לנו יותר זמן לעבוד אחד עם השני. לדעתי זה גם מאוד גיבש פה את כולם, יכולים להגיד פה אחד שזה גיבש. גם אם אחד פה גמר את העבודה שלו מאוד מהר, אז הוא ישר הלך לעזור לשני, וכאילו היה קטע גם של לא היה חייבים עבודה מהר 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 כל הזמן לעבוד ולעבוד ולעבוד. היה כאילו... היה צריך כל שנייה, כאילו היה גם צחוק עם הזמן הזה, והיה גם קצת מריבות, והיה את הכל כאילו... ואיזשהו בסוף זה יצא מושלם. כל העבודה צוות התבטאה שהילדים חילקו את העבודה לפי חוזקות. אם ילדה יודעת לצייר, היא צעירה, ואם ילד בסיכומים טוב, הוא סיכם. הם ממש ידעו לעשות עבודה צוות, כל אחד עם החוזקה שלו תרם למען העמדה. גמרתי את העבודה והייתי צריך, כאילו היה לי עבודה רק ללכת לערוך את הצוות, אז אני ישר הלכתי לעזור לצבוע את כל הקרטונים וכל מיני דברים. כולם עזרו לכולם, כולם עשו את הכל ביחד, הכל של כולם, כולם השתתפו בהכל, זה היה ממש גיבש את הכיתה שלנו. יצא לכל אחד להכיר עולמות שונים, כי אם אני עבדתי עד עכשיו, ציירתי ובניתי, אז יצא לי גם לסכם ולקרוא, וכל אחד כאילו עשה משהו אחר. זה כיף ללמוד נושא, לא בדרך של ספרים, אלא בדרך של עבודה ויצירה ושיתוף פעולה. זאת הייתה גם הזדמנות לצאת מהשגרה של היום-יום של הלימודים, ובאמת התגבשנו, וזה היה מאוד כיף, למרות שהיו קצת רביעים והיו קצת ויכוחים, אבל בסוף התפשרנו, ונהננו. למדתי הרבה, וזה כאילו דרך ללמוד ושלא נשכח את זה, כי זאת הייתה חוויה כיפית שהכרנו, כאילו יותר התחברנו אחד עם השני, והיה גם קצת ויכוחים, ולמדנו כאילו למדנו להתפשר ולדעת לוותר לפעמים, ובסוף יצרנו לפי דעתי ממש יפה. למדנו לשתף פעולה
גם, כמו שסטלה אמרה, היו לנו הרבה ויכוחים ולמדנו לעבוד ביחד, וגם אם רגע לא משהו, אתה צריך להתפשר ולמדנו להתפשר, ובאמת למדנו מזה המון לדעתי, גם מבחינה לימודית וגם מבחינה חברתית, וממש נהננו מזה. אני גאה בהם.